אז בואו נתחיל, אנחנו נדבר היום על ה-Cheese Shop, שזה שם אחר ל-PyPy, Python Package Index. קצת עליי, יש לי 15 שנות ניסיון בפייתון, יש לי את הפקאג' המדהים סוודר, Pypi install סוודר, שאתם מוזמנים להתקין אותו, הוא רק semi-malicious, אנחנו נדבר עליו עכשיו. כרגע אני עובד ב-JFrog Security, ובאמת רציתי להתחיל עם טיפה היסטוריה, בעיקר כי זה תקוע לי בראש, אני לא יודע כאילו מי השתמש בפייתון בזמנו, כשעוד לא היה דרכים להתקין חבילות, אבל הייתם אשכרה מורידים אקזה, MSI, אינסטולר, ועושים נקסט, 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 כאילו אנחנו חיים באיזה עידן אבן, והיה שם הציטוט, שלדעתי גם קצת רלוונטי היום, Special Windows Thanks to Mark Hammond, without whose years of freely shared Windows expertise, Python for Windows would still be Python for DOS. כלומר, היה בערך בן אדם אחד שכאילו עשה, you know, את כל מה שהיה צריך כדי ליצור אקוסיסטם שלם בווינדוס לדיסטריביושן של פקג'ים. שהמצב עכשיו הוא לא כזה, אבל יכול להיות שאנחנו נגלה שהוא דומה. אנחנו נדלק קצת על ההיסטוריה, אבל דבר חשוב אחד, PyPy, אומרים PyPy, הבעיה היא שזה משהו שאני אומר כבר עשרות שנים אולי, אז אני אמשיך להגיד PyPy, בעיקר כדי לא להתבלבל עם ה-Just-in-Time Compiler, שזה פרויקט PyPy, פרויקט אחר. בעיקרון, ימים ימימה היה Easy Install ו-Eggs, כרגע אנחנו במצב שיש PIP, אני מניח שכולנו מכירים את PIP, ו-Wheels, שזה הפורמט, זה בעצם זיפ עם כל מיני דברים שנועדו לתאר חבילה של פייתון. היה פעם ניסיון ענקי לעבור כמה שיותר להשתמש ב-Wheels, היה אתר עם 360 החבילות הכי פופולריות בפייתון, וכמה מהן עברו ל-Wheels, זה היה ב-2012, מאז הן כולן עברו ל-Wheels, ועוד מעט נדבר באמת על Warehouse. אז מה זה PyPy? ה-Cheese Shop זה מין בדיחה מימי זה שכל דבר בפייתון היה קשור למונטי פייתון, אז זה סקט שלהם. כרגע זה אפילו לא מופיע בשום מקום באתר שלהם, כלומר עברנו להיות קורפורטים, עברנו להיות רציניים, אנחנו לא רוצים את אותו הומור שהיה פעם. יש שם בערך 500,000 פקג'ים, יש מקומות שאולי יגידו פחות, תלוי איך סופרים, פקג'ים שנמחקו, בלה בלה בלה. הגודל של זה זה 11 טראבייט, שזה המון, ויש פקג'ים שהם ממש חצי טרה כאילו, למשל TensorFlow, כנראה שיש להם פרוטקציות כלשהם, כי TensorFlow זה גוגל, גוגל מאוד עוזרים לפייתון, עוד מעט נדבר על זה קצת, וכל מה שיש זה public packages, אין private packages, כרגע אין גם בתכנון. ולמי שמכיר NPM, אז ב-NPM יש organization, namespaces, אין את זה בפייתון, בפייפי. אז ככה נראה PyPy, האתר. זה משהו שאנחנו כל כך, אני לפחות, כל כך מקבל כמובן מאליו, אבל מי כאילו עשה את ה-CSS'ים האלה? מה עומד מאחורי זה? כאילו, פעם לא באמת חשבתי, למה בחור כחול? כאילו, מה קורה שם? אז מי האנשים שעומדים מאחורי זה? הפרויקט שהוא PyPy, כלומר ה-Web Application, נקרא Warehouse, זה פרויקט אופן סורסי, שמנהלים ה-PYPA, ה-Python Packaging Authority. ו-Authority התחיל בתור גם סוג של בדיחה, כי לא היה להם שום Authority, ולאחרונה, לפני כמה שנים, באמת ה-Python Software Foundation, שהוא אחראי על Python, הכניס אותם סוג של, לא באמת הכניס אותם תחת כנפיו, אבל התחיל לתת funding, התחיל לתת יותר הכוונה, אבל האנשים עצמם זה פשוט קבוצה בגיטאב, כלומר אין פה ממש מבנה כזה היררכי, אנשים שאחראים על זה, זה פשוט אנשים שתורמים מהזמן שלהם לפרויקטי אופן סורס, שהם מה שמריץ את PyPy, שזה warehouse ודברים כמו PIP, Twine, עוד מעט נדבר עליהם. אז יש כל מיני, נקרא לזה טריוויות, זה רץ על AWS, הפקג'ים נשמרים בגוגל קלאוד, זה משתמש בטכנולוגיות כמו פוסטגרס, כאילו דברים שאנחנו כולנו מכירים, זה לא איזה קסם, ה-CDN של זה זה Fastly, שהוא מעביר טרונות של פדאבייטים של מידע, כי obviously אתם רוצים קש לדברים האלה, והכסף מגיע בעצם מכל מיני תרומות של ארגונים, פייסבוק העבירה תרומה של זה,
200,000 לכל מיני דברים ספציפיים. כן, יש אנשים שהם עובדים פול טיים על פקג'ים בפייתון, שמועסקים על ידי הפייתון סופטוור פונדיישן, אבל עדיין זה לא משהו שהוא self-sustaining, לא צריך לשלם לפיפ כדי להוריד פקג'ים או לשים פקג'ים שלכם, לעומת שוב, מי שמכיר NPM, שזו הייתה חברה מסחרית שגייסה איזה משהו כמו 10 מיליון דולר, ואז נמכרה לגיטאב, שדווקא כן יכולה to sustain it. אז הגיוני שאין SLA, כלומר פייפאי יכול ולפעמים גם נופל, זה לא קורה המון, אבל זה עניין שכן אנחנו צריכים לשים אליו לב, במיוחד כשהוא קורה לנו בריליס או בדברים כאלה, שבהם זה יכול באמת לעצור אותנו. אז ככה נראה פיסת קוד רנדומלית, במקרה זה איסטר אג בעמוד 404 שלהם, אין צורך באמת להתרכז, סתם שתראו שזה פשוט קוד כאילו של פיירמיד שכולנו יכולים להכיר ו... לעזור, להיכנס, ואו לחפש בו חולשות. אז קצת על המבנה הפנימי, pypy.org/simple, זה פשוט דאמפ של לינקים לכל הפקג'ים, יש שם משהו כמו, כמו שאמרתי, 500 מיליון לינקים, אל תפתחו את זה בדפדפן, או שכן, אם אתם רוצים שהמחשב יתקע קצת. המבנה קבצים של זה הוא די קל, אני לא אכנס לזה, זה פשוט תיקיות שמכילות את הווילים, אם יש וויל, מכילות זיפים, יש search features שנותנים לך לחפש לא רק טקסט חופשי, אלא גם על פי דברים כמו הסטטוס של הפרויקט, נגיד אם הוא אלפא, בטא, על דברים כמו לייסנסים או SI license, אני חושב שמשהו כמו 10% מהפרויקטים אין להם license, אם אתם רוצים להיות סופר פדנטים ומי לא אוהב להיות פדנטי, זה אומר שאסור לכם להשתמש בהם, כי אין לכם לייסנס אליו, אבל רוב הפרויקטים באמת יש להם לייסנס אופן סורסי שאפשר להשתמש בו. ולעומת NPM שנותן לכם גישה לסטטיסטיקות מסוימות אפילו ב-UI שלו, PyPy נותן גישה רק דרך Google BigQuery, צריך לעשות אקאונט כזה בגוגל קלאוד, להתחיל לשלוח queries, יש דרך לעשות זה בחינם כאילו, אבל זה הרבה יותר מסובך. אז איך עושים אפלוד לפייפאי? פעם השיטה הייתה סטאפ PY, שזה הקובץ שבעצם מתאר את הפקד שלכם, רווח אפלוד. זה השיטה כביכול קלה, כרגע מציעים להשתמש בטווין, שזה שוב פרויקט של ה-PYPA, ה-Authority, שהוא עושה דברים יותר best case, ניגש ל-HTTPS, דברים כאלה. יש 60 מגבייט לימיט, אלא אם כן כמובן אתם מבקשים exception, שזה גורם לכם לחשוב כאילו, אוקיי, נגיד אני רוצה 60 מגבייטס לפרסם פקאג', לשים בו, לא יודע, תמונות, דברים שלי, ואז להוריד אותו בכל מכונה בקלות. אפשר להיות יצירתי עם הדבר הזה, במיוחד לחשוב כאילו איזה סקייל יש מאחורי הדבר הזה, ואיזה מכונה אין לה גישה לפיפ. חוץ מזה יש כמובן סטייג'ינג, זה הדברים, ואיך מורידים מפייפאי, אז... כמובן פיפ, פיפ אינסטול, אבל יש גם מתחרים או גרסאות יותר טובות, למשל פואטרי, למשל קונדה שמשתמשים בו שוב בגרסה שהיא לא אופן סורס או מסחרית של פייתון בשם אנקונדה. כל מה שזה עושה זה בעצם קאשין ווב קליינט לפייפאי, עם בחירה של איזה ורז'ן אתם רוצים, שאנחנו עוד מעט נדבר על למה החלק הזה הוא חשוב לזכור. זה יודע להשתמש בקאשים לוקליים, על המחשב הזה הקאש הוא כרגע 800 מגבייט, אז אם יש לכם מכונה ואתם לא מבינים לאן הולך ג'יגה שלם ממנה, שזה אמנם לא הרבה, אבל עדיין, אז זה HTTP request, הוא ממש עושה קאש ל-raw HTTP request, אז על המכונה שלי זה אולי היה בסדר, אבל היה לנו שרת שהיה עובר על פקג'ים של פייתון, ושם זה היה 60 ג'יגבייט, ובסוף הביא ל-out of memory, ו... היינו צריכים להתחיל לדבג למה לזזל הוא שומר HTTP caches, אבל יש דרך להגיד לפיפ לא לשבור HTTP caches. אוקיי, זה היה סיום מהיר, לפני שניגשים דברים של security. ה-XGCD שכמובן חייב להיות בכל מצגת, מראה שכאילו העולם הזה הוא בהחלט תמיד היה מסובך, והוא לא נהיה יותר קל, במיוחד אם חושבים על virtual environments, והעובדה שחלק ממערכות ההפעלה מגיעות כבר עם פייתון, ולפעמים זה פייתון 2, אז בכלל לא ניכנס לזה. אז בואו נדבר על סקיורטי. ריקאפ קטן, אמרנו, פיפ, סורי, פייפאי, אתר ש...
bunch of volunteers, כאילו הם מי שמחזיק אותו, סקייל ענקי, סך הכל יש פה מקום לצרות, לשנניגנס. אז כל אחד יכול לעלות פקאג', כמו שאמרנו קודם, הדבר היחיד שצריך זה שיהיה לכם verified email, שזה לא משהו שקשה להשיג, וזהו, אתם יכולים לעלות פקאג'ים שמכילים כל דבר שאתם רוצים, עד 60 מגבייט, ועוד פיצ'ר של פקאג'ים, זה שהם יכולים להריץ קוד באינסטול שלהם, כלומר מספיק הפקודה pip install package כדי להריץ קוד. הדבר הזה מביא לכל מיני דברים מצד אחד טובים, למשל אם אתם רוצים לקמפל איזה C מודול שיש לכם על המכונה עצמה, אתם רוצים להוריד resources, זה השימוש הנחמד לזה נגיד. השימוש היותר מעניין, עוד מעט נדבר עליו, ולפעמים קוד הוא obfuscated, בין אם זה ב-Base 64 שזה לא באמת obfuscation, או בדברים כמו PyArmor שזה באמת דרך לשמר את הסורס קוד בלי... או להקשות האנשים שרוצים לקרוא את הסורס קוד שלכם, אשכרה לקרוא אותו על ידי כל מיני מניפולציות, הוספת קוד שלא עושה כלום, דברים כאלה, גם לזה לא ניכנס. אז אני אציג לכם את pip install sweater, שזה ספרייה שעושה משהו אחד, אבל היא עושה אותו ממש טוב. מה שקורה זה שאנחנו מוסיפים custom class לאינסטול, שפותח אתר, במקרה אתר, sweater.com, האתר שלי. הדבר הזה נראה ככה, אנחנו נעשה דמו מהיר, בעיקר כי לפחות לי זה נראה מאוד מוזר שאני מתקין, שאני עושה pip install sweater ואז קורה הדבר הזה. אוקיי. הנה זה מוריד את זה, ואתם תראו, אתם לא תראו את זה, אבל... מעניין. אבל זה הקפיץ את sweater.com מאחורי המצגת. טוב, זה כמובן דמו במצגות, ככה תמיד הולך, אבל זה מוזר כשאתם עושים pip install תיקייה, pip install package, ואז פתאום קופץ לכם דפדפן. זה לא משהו שאתם מצפים אליו, ובאותה מידה אתם לא מצפים לכל מיני הטקסט אחרים שיכולים לקרות ברגע שאתם רק מתקינים package. למשל, אנשים שמשתמשים ב-eval כדי להריץ קוד base64 שמוריד לכם טרוג'נים למחשב, ומריץ אותם עם OS system, זה כאילו הדברים הנקרא לזה, בואו, אם מישהו מתקין ספרייה שהוא לא בדק אותה מספיק טוב, זה באמת עליו. אבל דברים יותר מסובכים כמו account takeover, למשל מישהו בוחר ספרייה פופולרית, מנסה לפרוץ לאיזה סיסמה ידועה או סיסמאות בדיקשנרי לאקאונט של זה ולהעלות malicious package. אותו הדבר עם typo, זה מי מאיתנו לא עשה אי פעם pip install requirements.txt בלי המינוס R, אני עשיתי את זה הרבה פעמים, ו-thankfully, PyPy לא מרשים לכם לעלות פקאג' בשם requirements.txt, אחרת הוא היה אחד מהפקאג'ים הפופולריים, ובאותה מידה הם מגינים עליכם מ-type of squatting פשוט, למשל אם עשיתם טעות ב-requests, בספריות פופולריות, פעם הייתם יכולים לעלות ספרייה עם השם של ספרייה ב-standard library, למשל OS, SIS, דברים כיפים כאלה, עצרו את זה, אבל עדיין יש type of squatting מאוד פשוטים, למשל כמובן כולנו מכירים את NumPy, אז NumPy בלי ה-Y בסוף זה ספרייה ריקה שמישהו העלה או כי הוא בן אדם נחמד שרוצה למנוע מאנשים אחרים להעלות את NumPy הרע, או שהוא מחכה כאילו לראות האם מורידים אותו, כמה מורידים אותו ואז הוא יוסיף את ה-malicious code שלו. וסוג נוסף של התקפות, נקרא לזה פשוטות, זה malicious maintainer, כלומר maintainer שהחליט מכל מיני סיבות, בין אם זה אקטיביזם, אנרכי או שיגעון, לשנות את הקוד של עצמו, זה קרה לא מזמן ב-NPM, דוגמה מעולה, שבקונפליקט האחרון עם הפלסטינאים, מישהו שיש לו ספריית internationalization פופולרית, עם דיקשנרי של country code ל... דיקשנרי פנימי שלהם, הוריד משם את עברית ויידיש, יידיש, אוקיי,
וזה הרס אשכרה קוד כאילו שאנשים ישראלים השתמשו, היה הרבה בעיות, כאילו היה הרבה על זה בקבוצות פייסבוק של צרות בהייטק וג'אבסקריפט ישראל, כאילו הרסו לו מיליון קומנטים בגיטאב של למה אתה ככה, כאילו זה לא בדיוק סיבה, אבל בסוף הוא החזיר את זה, היו עוד כל מיני מקרים כאלה שאפשר אחר כך בשאלות לדבר עליהם, אז זה התקפות פשוטות, וכשיהיה namespaces, אז namespace confusion, למשל, אם, לא נדבר על זה האמת, אתם יודעים מה? ואז יש creative attacks, שזה הדברים הבאמת כיפיים. למשל, מישהו רשם package עם אימייל שלו בדומיין custom, הדומיין הזה expired, כלומר, הוא איבד שליטה עליו, מישהו אחר קנה את הדומיין, עשה reset password, ולה ספרייה CTX, malicious, כלומר ספרייה ישנה, הוא קיבל עליה שליטה, העלה גרסה malicious, זה כאילו סוג של משהו שקשה למנוע, פייפי כאילו עשו על זה מין ריפורט כזה ואמרו, אוקיי, זה לא בדיוק אשמתנו, אנחנו לא יודעים איך למנוע את זה, תיזהרו. אותו הדבר, מחקר של בחור בשם אלכס בירסן, שפשוט ראה במקורות אופן סורסים, ספריות פנימיות של חברות, כמו למשל פייפל, לפייפל היה ספרייה פיפי לוגר, שהיא לא ספרייה חיצונית, אין אותה בפייפי, ספרייה פנימית שלהם, בריפוזיטורי פנימי שלהם, והוא לקח את אותו השם, רשם אותו בפייפי, שם גרסה גבוהה, כמו 99, ואנשים ומערכות בפייפל הורידו את הגרסה שלו. הוא קיבל טון הכסף בבאג באונטיז, הרבה חברות כאילו שהייתם מצפים ש, you know, שידעו על זה ויהיה להם כאילו משהו שאוסר את זה, אבל זה באמת היה מקרה מעניין. ומשהו מהמחקר של JFrog, של החברה שאני עובד בה, מצאנו כל מיני מלוור שמשתמש בעובדה שפייפי הוא white listed בכל מיני מקומות. אתה מפתח, אתה רוצה להוריד פקג'ים, אתה לא רוצה לפנות ל-IT, להשתמש בזה כמין command and control ודרך להוציא מידע, כי כמו שאמרתי, זה משתמש ב-Fastly, ה-CDN, אני יכול לפתוח ב-CDN הזה עמוד משלי, ואין באמת דרך לדעת מי עומד מאחורי זה, פייפי או אני. אז איזה דברים הטייקרס עושים? מורידים טרוג'נים, שמים רנסונוויר, אחד מהדברים המוזרים, יש הרבה פקדים שאנחנו רואים שגונבים דיסקורד טוקנס, אני יכול רק לשאר למה, דיסקורד הפך להיות מאוד פופולרי עם פרויקטי קריפטו, יש גרסה פרימיום של זה, אבל זה באמת מוזר, גונבים דאטאבייסים של חרום, שזה Levels DB, Environment Variables, כי בסביבות CI, שם אנחנו כמובן שומרים את כל הסיסמאות שלנו ואת כל הטוקנים שלנו, אז איך לעצור את זה? אין לי חדשות טובות, כאילו. הדבר הבסיסי זה כאילו לעבור על הקוד של ספריות שמשתמשים בהם. אבל גם זה לא מספיק, כי תכלס, מה שאני מעלה לפייפי, הוא גרסה מההארד דיסק שלי. היא לא חייבת להיות בגיטאב. אז זה לא ממש דווקא יעזור לעבור על גיטאב. תורידו את הפקאג' עם פיפ דאונלוד, שזו פקודה אחרת שלא מריצה אינסטול, ו-review the code, ואז תשמרו את הגרסאות עם requirements, את הגרסה ב-requirements, כדי שזה לא יעלה אוטומטית אם מישהו עושה גרסה חדשה, במיוחד אם זה גרסה malicious, ועל מירורין עוד מעט נדבר, אז למשל דוגמאות שצריך להיזהר מקפיצה מגרסה הגיונית כלשהי כמו 1.2.0 ל-6.6 או 9.9.9, זה red flag ענקי, אפדייטים אחרי 10 שנים, רד פלג ענקי, כנראה שכאילו, בוא נגיד שאם היה איזה באג 10 שנים ורק עכשיו מישהו פתר אותו, אולי אתם הייתם בסדר ב10 שנים האלה עם הבאג הזה. אפדייטים חדשים, נתת להם אולי קצת להיות עד שכאילו אנשים ירצו, למשל בג'אנגו רואים את זה הרבה, לפעמים הם עושים אפדייט ואז יום יומיים אחרי יש באג פיקס, אז אולי עדיף לקחת את הבאג פיקס. וכמו שאמרתי, לפעמים עושים אפדייט רק לפייפי, וזה שונה מהקוד שיש בגיטאב, אז גם את זה אפשר לבדוק בדרכים אוטומטיות, שחררנו ב-JFrog כלי כזה ל-NPM, אולי נשחרר גם לפייפי.
ואחד מהדברים שאפשר לעשות זה מירורין בעצם לספריות שלכם, אז זה יוסיף לכם SLA, אם כי כנראה שה-SLA שלכם יהיה דומה מאוד או קטן יותר מה-SLA של פייפי, בסוף אם כן ארגון רציני ועובדים על כלים רציניים, זה ייתן לכם לעלות פרייבט פקג'ז, אבל שוב, שימו לב שאין את ההתקפה שדיברנו קודם, ויש כלים שונים שעושים את זה, דפפי, בנדר סנאץ', כלים כמו מה שאנחנו עושים ב-JFrog. אז מה ה-takeaways? אז דבר ראשון טוב לדעת מה זה פייפי, על פי מה הוא בנוי, מה יש בו ומי כאילו מעלל עליו דברים, והאם אתם רוצים לסמוך עליו. דרך טובה באמת לדעת אם אתם רוצים לסמוך זה לעשות מוניטור לדפנדנסי שלכם, יש כלים באמת אוטומטיים שעושים את זה, כל מיני דברים, אפילו חברות כמו libraries IO, סניק, יש מיליון שעוברות על dependencies ובודקות האם משהו רק קורה, כל הדברים שדיברנו עליהם קודם. אם אתם מפרסמים פקג'ים אז תיזהרו, כי יש לכם attack surface שאנשים רוצים לתקוף, במיוחד אם יש לכם פקג' פופולרי, תשתמשו במירורס, והכי כיף זה כאילו תעלו פקג' משלכם, כי אתם יכולים, זה מין זכות שיש לכם, וזה נחמד כאילו עד שיסגרו את זה, כי מתישהו אולי יש סיכוי שיסגרו את זה. זהו, אם יש לכם שאלות, כן. לא, הוא לא יכול לעשות פאבליש לגרסה שהייתה כבר, הוא כן יכול לעלות גרסה חדשה, ואז כל מי ש, אתה יודע, פעם הבאה שמריצים פיפ אינסטול על המכונת CI או whatever, זה או update על המכונה שלך. שאלה מעניינת. פעם זה היה אפשרי, אני חושב שב-NPM פעם זה היה אפשרי, והפסיקו את זה אחרי שזה באמת נראה לי איזה ספרייה. וואלה, אוקיי, כן, גם לדוקר, כאילו, כל כלי, כאילו, יש לו באמת את הפקאג' מנג'ר שלו, למשל, אובונטו, אין אפשרות שסתם ככה אתה תפרסם משהו, אלא אם כן זה פרייבט טרקר, בגלל זה אני אומר שיש סיכוי שיסגרו את זה מתישהו לאנשים רנדומליים. אוקיי, תודה רבה, אתם נשארתם כאילו יותר מהרובוטים של פאבריק, אז תודה רבה.